קלונקס. הקלונקס? הוא ירד מתישהו. זה מנחם. נשמע מאוד מבטיח. תאמן. מה זה הצוואר שלך? שפיך? תשמע, אני יכול... זה הכלבלב. אומייגאד, זה כלבלב. רוצה להכין קפה או שאתה קצר בקפה? אם אתה קפה היינו קונים, אפשר ללכת לקנות כל דבר. אני חושב שאין לך... מישקה. יאללה, זה שאתה רוצה קפה? פעם כלום. אתה רוצה קפה? זה קפה? לא. שחור. זה תה. אתה רוצה קפה? שחור. תעשה קפה. אין קפה. מה אין קפה? לא, זה רק סוף קפה. טוב. וואו, זה לך טוב שזה... אז מה, הילד השפריץ לך על הצוואר? מסתבר. מסתבר, איך אפשר שלא תסתכלו עליי? תכלס, תראו את הפאר. מישקה, תעשה פה, תעשה פה. כן, איזה סקסי מדפקה. טוב, זה כזה בקטע של... טוב, אז מה אתה אומר על חוויית הקלונקס שלך? וואלה, לא יודע. אני פשוט לא יודע. אמרת שזה טוב. זה סבבה, אבל מעבר לזה אני פשוט לא יודע. משהו קורה, ואז עוד משהו. ואז אני קם ופזדיאץ, כאילו. אבל כיף, אם אתה רוצה, אפשר גם לעשות לך תה. עזוב, תכף נראה לי קפה מהחלד. אני לא יודע אם יש להם, אבל יש. אנחנו נבדוק. נבדוק את העניין. טוב, סגי, יש לך משהו להגיד על קלונקס? משהו להגיד על קלונקס? כן. ילדים, אל תעשו את זה בבית. למה? למה? איפה סנקה? היא מתחת למיטה. למה? כי זה אחד הדברים היותר מוחקים שקיימים. מה רע בזה? יש אנשים יש אנשים שמשתכרים, יש אנשים שלוקחים סמים, מה רע בזה? לא, לא אומר שרע בזה. אז? קנה את הכרטיס, סע ברכבת, כאילו, לא יודע, אם אתם אוהבים את זה. אבל למה אתה אומר לא לנסות בבית? לא יודע, אולי החוויה שלי זה לא מספיק עמוקה, לא יודע, אני צריך לבדוק את זה פעם הבאה בסיטואציה של... אתה נתן לך יותר מדי חוויה, אתה פשוט לא... נוטף לישון כזה, כאילו. כן, כי זה מה שאתה עושה בהתחלה. צריך להתרגל איזה סטייל האבסנט, שכאילו רק אחרי חודש אתה מתחיל לראות הזיות. כן? אף אחד לא רואה הזיות, אבל זה כמו שהוא אמר, דברים קורים ואז הכל פזדיאץ, נכון? כן. הצדק היא טוב, מישקה תעשה חיוך. תעשה חיוך של כזה. יופי.